שלום וברוכים הבאים לסטאר דיזיינר, הקורס החינמי שלי בו אני אציג בפניכם את כל מה שאתם צריכות לדעת עוד לפני שאתם נכנסות לתחום ועוד לפני שאתם מתחילות ללמוד. המטרה שלי היא בעצם שתכירו את היסודות כבר עכשיו ותוכלו לגבש החלטה לגבי העתיד שלכם אם אתם מעוניינות להיכנס לתחום הזה. הקורס מיועד למתחילות בלי ניסיון בתפירה, לבנות שעדיין לא נגעו במכונת תפירה אפילו לא פעם אחת. בקורס אנחנו נעבור על מגוון של נושאים סופר חשובים שאתם חייבות כבר לדעת עכשיו, אם זה בחירת מכונת תפירה, השחלה של מכונת תפירה, ציוד, אביזרים, כל הנושא של מושגים בעולם התפירה. האם כדאי לעשות תואר, האם כדאי ללמוד לימודי תעודה, כל השאלות שאנחנו חייבות לדון בהן עוד לפני שאנחנו נכנסות לתחום. אז תצטרפו אליי לקורס הזה, תביאו לכם מחברת ועט ותתחילו לסכם איתי ביחד את החומר ולהכיר אותו קצת יותר מקרוב. אז רגע לפני שאנחנו מתחילים, תרשו לי להציג את עצמי בכמה מילים. אני עומר, בעלת המותג אומקה, שמטרתו בעצם לקדם את לימודי האופנה בישראל ולהכשיר את המעצבות המוכשרות שיש לנו כאן בארץ. אצלי אתם תוכלו למצוא קורסים פרטניים, קורסים דיגיטליים, חנות של גזרות, חוברות מעשיות לתפירה. כל הדברים האלה יוכלו לעזור לכם למקסם את היכולות שלכם ולהיכנס עמוק לתוך התחום. אז מה צריך כדי להיות מעצבת אופנה ב-2024? בואו נתחיל. הדבר הראשון שאנחנו נשים לב אליו זה קודם כל חזון ודיוק. מה הכוונה? הרבה מעצבות ובנות כאן בארץ, החלום שלהם הוא בעצם להיות השם דבר הבא בישראל. מה הכוונה? אוקיי, לא. אז מה צריך כדי להיות מעצבת אופנה ב-2024? בואו נתחיל. הדבר הראשון שלנו זה חזון ודיוק. כדי בעצם להיכנס לעולם האופנה, אנחנו קודם כל צריכות לדייק את עצמנו. להרבה בנות בישראל יש כאן את החלום הגדול להיות השם דבר הבא בישראל. כדי בכלל להגיע למצב הזה, אנחנו צריכות בעצם לדייק כמה דברים סופר חשובים. דבר ראשון, זה בעצם לאיזה נישה אתם רוצות להיכנס, מה הכי מדבר אליכן מכל תחום האופנה. זה יכול להיות בגדי ים, זה יכול להיות הלבשה תחתונה, זה יכול להיות שמלות ערב, שמלות קלה, לבוש בייסיק יומיומי. זאת אומרת, מה הכי מדבר אליכם ומה אתם מרגישות שאתם יכולות לחדש ולהביא לעולם הזה. כי העולם הזה הוא בעצם כבר רווי. כל נישה שיש לנו כאן בתחום, יש לה לא מעט מעצבים שכבר סללו להם דרך רצינית. אז קודם כל, ולפני שאנחנו מתחילות, הוא בעצם הנושא הזה של לדייק את עצמי על נישה אחת, היא בעצם תעזור לי לסלול בדרך, ובעצם גם להגיע לסוג של בעצם שם דבר גדול הבא. לא, לא, לא. אז מה צריך כדי להיות מעצבת אופנה בשנת 2024? בואו נתחיל. הדבר הראשון זה בעצם חזון ודיוק. הרבה בנות כאן בארץ שלנו, יש להם חלום להיות השם דבר הבא בישראל. כדי להגיע למצב הזה אנחנו צריכות בעצם לדייק כמה דברים שהם מאוד מאוד חשובים לנו. דבר ראשון זה קודם כל איזה תחום מעניין אותי מכל עולם האופנה. אם זה בגדי ים, הלבשה תחתונה, שמלות ערב, שמלות קלה, לבוש בייסיק יומיומי. זאת אומרת, קודם כל מה הכי מושך אתכן. כל אחת צריכה לחשוב קצת עם עצמה כזה, להיכנס טיפה יותר לעומק ולהבין מה הכי מדבר אליה, מה יש לה לחדש ולהביא בעצם לעולם הזה. בגלל שהתחום הזה הוא מאוד מאוד רווי, צריך לעשות את החושבים האלה עוד לפני שאנחנו נכנסות, כדי בעצם גם לא להתאכזב. אנחנו צריכות להביא את עצמנו וכל הזמן לחדש ולבטא את עצמנו כדי לייצר דברים שהם קצת שונים מהקיים. הדברים השונים האלה הם גם מה שיבליטו אתכם בתחום שלכם. אם אנחנו נחזור על דברים שקיימים, אם זה טרנדים או לא בהכרח טרנדים או עיצובים שכבר יש לנו, זה פשוט לא יעבוד מהסיבה שזה כבר קיים. כדי להתבלט צריך להביא משהו אחר בעצם. אז דבר ראשון, כמו שאמרתי, זה קודם כל בוא נחליט מה הכי מדבר אליכן. לכל אחת פחות או יותר יודעת מה הכי מושך אותה. כל אחת בטוח שיש לה כל מיני סקיצות או דברים שהיא ציירה לעצמה במחברת, דברים שהיא יודעת ומרגישה שזה הכיוון שלה. אם זה בגדי ים, אז רוב הדברים שהיא עיצבה לעצמה וסרטטה לעצמה זה זה. אם זה שמלות קלה וערב,
אז זה מה שמדבר אליה. אז חשוב באמת להקשיב לעצמכם ולהיכנס לתחום שמההתחלה משך אתכן. זה בסדר שבתור התחלה לא לגמרי תדעו ואפילו תזוזו בין תחומים ותבדקו כל מיני תחומים עד שבעצם תסללו במקום הזה דרך. אבל כדי להתחיל ללמוד חשוב בעצם ללכת על הדבר שהכי מדבר אליכם, ואז באמת להיכנס לכל הניואנסים הקטנים ובעצם ללמוד את התחום ולהיכנס גם קצת יותר לפרקטיקה עצמה. אז זה דבר ראשון שיעזור לכם קודם כל להחליט מה הכי מסקרן אתכם. דבר שני שאנחנו צריכות לדבר עליו, אחרי שכבר החלטתם מה מהתחומים אתם אוהבות, זה בעצם להבין נגיד מי קהל היעד שלכם. זאת אומרת, למי אתם פונות, למי המוצרים שלכם והעיצובים שלכם מדברים בעצם. מי עלול לאהוב את הדבר הזה, אם זה קהל שהוא של מתבגרות, קהל של בחורות קצת יותר מבוגרות, בוא נגיד בסביב ה-30 שלהם, קהל יותר מבוגר לקראת גיל ה-40, זאת אומרת, למי אתם בעצם, מי אתם רוצות שילבש את הדברים שלכם, את הבגדים שלכם, את בגדי הים שלכם, כל אחד והנישה שלה. אבל בעצם להבין למי זה מדבר. דבר נוסף שאנחנו יכול מאוד מאוד לעזור לנו, זה קשרים בתעשייה. מה זה אומר? כדי להתברג ולהתבלט, יש אפשרות בעצם ליצור כל מיני קשרים עם אנשים שכבר עשו את זה, שכבר מבינים עניין, שהם כבר מעצבים כאן בישראל. גם אם הם בתחילת הדרך וגם אם הם קצת יותר מתקדמים, תמיד טוב לשמוע דעות של אנשים אחרים, תמיד טוב בעצם להיכנס ולהתחבר לעוד ועוד אנשים שיכולים בעצם בהמשך לעזור לנו, אם זה נגיד מעצבים שכבר יש להם חנויות כאן בארץ, ואולי בהמשך כשאני אפתח קולקציה ואני אסיים ללמוד, אני אכניס את הדברים שלי לחנויות האלה. אולי אנשים שבעצם הם בעלי דוכנים או ירידים, שאני יכולה גם בעתיד להכניס את המוצרים שלי. אנשים שהם כן בתעשייה וכן בתחום, ובעצם יכולים לעזור לי גם לסלול איזושהי דרך, גם בעצם להוציא את השם שלי החוצה, ולעזור לי קצת יותר לפעול, כי בהתחלה זה באמת קצת מלחיץ, בוא נקרא לזה. עכשיו, זה מאוד מאוד בסדר שבתור התחלה, או כבר עכשיו, עוד לפני שהתחלתם כמובן, עוד לפני שהתחלתם ללמוד, אתם עוד לא יודעות בדיוק איזה תחום ספציפי אתם רוצות להיכנס אליו. אתם בעצם צריכות לעשות סקירה ולחשוב עם עצמכם מה מדבר אליכם, לאיזה תחום אתם רוצות להיכנס. זה בסדר שאתם עכשיו מבולבלות ועדיין לא החלטתם, וזה גם בסדר באמצע הדרך לשנות כל מיני כיוונים, עד שבעצם תוכלו לסלול לכם את הדרך הנכונה לכם. גם אני בתור התחלה התחלתי בכלל מעיצוב של בגדים, עשיתי ג'קטים ומעילים ומכופתרות, זה מאוד מאוד דיבר עליי הלבוש היומיומי הזה. רציתי כזה, דמיינתי לי בראש, שכל יום אני הולכת עם חליפה אחרת שלי. לאט לאט עניינו אותי גם תחומים אחרים, אחרי זה נכנסתי לתחום של השמלות והערב, אחרי זה נכנסתי לתחום של בגדי הים, נכנסתי גם לתחום של ההלבשה תחתונה. זאת אומרת, סללתי לי מין דרך שהתחלתי קודם כל מהדברים שממש הרגשתי שאני אש, שאני חמה ושאני רוצה להיכנס אליהם, ובהמשך המשכתי לתחומים אחרים, כי כל הזמן דברים השתנו במהלך הדרך, ולא חסמתי את עצמי. נתתי לעצמי לזרום ונתתי לעצמי לנסות הכל, עד שבאמת היום אני יכולה להגיד שהיום מה שהכי מעניין אותי זה בכלל להעביר את הידע שלי הלאה, להעביר אותו הלאה, להכשיר כאן מעצבות בישראל, בתחום של בגדי הים, בתחום של ההלבשה תחתונה, בתחום גם בהמשך של בגדים. זאת אומרת, יצרתי לי מסלול משלי שמדבר אליי, וגורם לי להתרגש ולקום בבוקר מרוגשת, ושמחה לחיות את התחום הזה. אז בואו נמשיך לנושא הבא, שזה בעצם יכולת למידה עצמאית. מה הכוונה שלי? אנחנו בעידן מאוד מאוד טכנולוגי, ובעצם טרנד אחד שקיים בחול, יכול להשתלט ולהסעיר מדינה שלמה, ובעצם כל אחת מאיתנו תלבש את זה, ותקנה את זה ותשים את זה בארון שלה. כמו לדוגמה, המנומר. מנומר כל הזמן חוזר. הוא היה בשנות ה-2000 המוקדמות, הוא חוזר עכשיו, הוא חזר גם בין לבין. זאת אומרת, זה גם מתבטא בכל מיני פרטי לבוש שלנו. אם זה בגדי ים, אם זה מכנסיים, חליפות, חולצות. זאת אומרת, אנחנו פוגשות אותו במלא נישות ובמלא תחומים בעולם האופנה.
מה שחשוב לנו זה אחרי שכבר החלטנו על איזה נישה אנחנו נמצאות, באיזה תחום מתוך עולם האופנה, אנחנו בעצם צריכות להבין שאנחנו חייבות לקלוט ולזהות את הטרנד הזה בזמן. מהסיבה שטרנד כזה, דבר כזה, יכול בעצם להגיע למצב שאנחנו בעצם פורצות, ובעצם מלא אנשים יכירו אותנו בזכות זה שאנחנו בין הראשונות שזיהינו את זה ותפסנו את זה בזמן. עכשיו, בעצם היכולת למידה עצמאית הזאת בעצם להבין שקיים דבר כזה, להבין איך נגיד תופרים את הטרנד הבא הזה, איך אנחנו מסרטטות, איך אנחנו תופרות ואיך אנחנו ממש מוציאות אותו לידי ביטוי. זה בעצם היכולת שלנו, הלמידה שלנו העצמאית, בעצם לתפוס את הדבר הזה, להבין איך אנחנו עושות את זה ולייצר את זה במינימום זמן. הדבר הזה, הטרנדים האלה, הם דברים שמאוד מאוד יכולים להקפיץ אותנו, ולהביא אותנו לרמה שבאמת הרבה אוזניים ישמעו עלינו, ובעצם יקנו מאיתנו את המוצרים האלה, מה שגם יכול להוביל למוצרים כמובן נוספים. עכשיו, בתור התחלה, כשעדיין אתם עוד לא נכנסתם לתחום, זה כמובן קשה לזהות את הדבר הזה. דבר מאוד מאוד שיכול לעזור לכם, זה אחרי שכבר גיבשתם החלטה לגבי איזה תחום אתם נכנסות, וכבר התחלתם לסלול לכם דרך, כבר התחלתם ללמוד תפירה, בהמשך גם תלמדו תדמיתנות, שזה בעצם הסרטוט עצמו של הדגמים. כדי להביא למוצר מוגמר, לתוצאה הסופית, אנחנו צריכות להבין גם איך אנחנו מסרטטות אותו, ולאחר מכן גם בעצם איך אנחנו תופרות אותו. אחרי שיש לנו כבר את הידע הזה, אז אנחנו כבר יכולות להתחיל לפעול, ובעצם לתפוס את זה בזמן, וכמובן להכניס את כל הקו שלנו לדבר הזה. זאת אומרת, זה שיש טרנד ויצא טרנד, זה לא אומר שאנחנו עושות אותו אחד לאחד, אלא אנחנו אמורות להביא את עצמנו לתוך הדבר הזה. זאת אומרת, לחדש את הדברים האלה, ולהביא את הטעם והייחודיות שלנו. זאת אומרת, הטרנד הוא למעשה קרש המקפצה שלנו, יכול להביא אותנו למצב של חוסר ידיעה עלינו, לא שמעו עלינו, למצב שפתאום אנחנו מביאות מלא לקוחות לעסק שלנו. אז למעשה אנחנו כמובן, זה מדובר על אחרי שכבר נכנסתם לתחום, אחרי שלמדתם לתפור, אחרי שאתם יודעות בעצם לבטא את הרעיונות שלכם על גבי סרטוט, והשלב הבא הוא בעצם להביא בעצם לתוך הטרנד הזה את עצמכם. לדוגמה, פינטרסט זה דבר שמאוד יכול לעזור לכם ליצור השראות חדשות ודברים חדשים שקיימים בעולם, ובעצם לשלב את זה בין תוך הקו שלכם ובין מה שמושך אתכן. ואז בעצם הטרנד הזה הוא לא יהיה סתם טרנד, אלא הוא באמת יהיה המשהו שלכם, שיכול בעצם להביא את עצמכם למקום אחר, למקום קצת יותר מתקדם, ובאמת לעבוד כקרש מקפצה עבורכן. הדבר הבא שנדבר עליו זה סבלנות ואורך רוח. אז בעצם מקצוע התפירה הוא מקצוע של עבודת ידיים בעיקרו. אנחנו נשתמש בידיים שלנו כדי לתפור, כדי לסרטט, כדי להגיע לרמת דיוק שאנחנו בעצם רוצות. זה לוקח זמן וגם הרבה סבלנות. אבל החדשות הטובות הן, שיש לי להגיד לכם, זה שבסוף ככל שאתם משקיעות זמן וככל שאתם מתרגלות ומפנות לכם זמן לשבת על המכונה, זמן ללמוד לסרטט, זמן בעצם ללמוד את כל הטכניקות האלה, וככל שאתם תשבו ותעבדו ותתרגלו יותר, אתם תראו תוצאות. אין לי בזה ספק. גם אם בתור התחלה יצא לכם הרבה לפרום, וזה יגרום לכם לייאוש, זה עדיין חלק מהדרך, וכולנו עוברות את אותו התהליך. תהיו סבלניות ותבינו שזה חלק מהדרך, עד שלאט תרגישו שהכל זורם והכל הולך חלק, וגם כשהולך חלק לפעמים לא הולך חלק. זאת אומרת, התרגול והטכניקה הנכונה תביא אתכם להשתפרות הזאת ותביא אתכם לרמה שאתם רוצות, וזה כמובן דורש מאיתנו סבלנות רבה. הנושא הבא שאני אדבר עליו זה הבנה ברשתות חברתיות ובדיגיטל. כיום הדרך המהירה והאפקטיבית ביותר היא בעצם לפרסם את עצמנו בדיגיטל, וכשאני אומרת לפרסם, יש כל מיני סוגים של פרסום. יש לנו פרסום ממומן שאנחנו בעצם משקיעות בו כסף,
ובצורה הזאת אנחנו יכולות להגיע לכמה שיותר לקוחות מסביב לארץ שלנו. זה כמובן תלוי גם בתקציבים שלכם, וזה באמת משהו שהוא יותר נישה בפני עצמה, זאת אומרת, או שאתם לומדות את זה בעצמכם, איך עושים את הקמפיינים האלה שבעצם האנשים רואים, או שאתם בעצם מעבירות את זה למישהו חיצוני שיעשה את זה במקומכם. וזה דבר שהוא מאוד מאוד נחוץ בגלל שהוא יכול להביא לכם לא מעט לקוחות. אבל אני היום לא רוצה לדבר על הדבר הזה עצמו, על המימון, אלא אני רוצה לדבר על כל הדברים שאתם יכולות לעשות סביב העסק שלכם, ובעצם לפרסם את עצמכם בדרך מאוד, מאוד נעימה ומאוד מעניינת. מה הכוונה שלי? חלק מתהליך הפרסום הוא בעצם לשתף את הקהל שלכם, את העוקבים שלכם, במה שאתם עושות בתהליך של מאחורי הקלעים. אם זה התפירה עצמה, אם זה תהליך הסרטוט, אם זה כל התהליך של כל השלבים להכנת המוצר שלכם, אם זה בעצם תמונות וסרטונים של המוצרים כבר תפורים ומוכנים על שולחן או על דוגמנית, מה שתחליטו כמובן. בעצם כל השיתוף הזה יכול בעצם ליצור אינטראקציה מאוד מאוד מעניינת עם הקהל שלכם, ולהביא לכם כמובן גם לקוחות חדשים. זאת אומרת, אתם יוצרות עניין סביב המקצוע שלכם, סביב הדברים שאתם מתעסקות בו. השיתוף הזה היום הוא מאוד מאוד קריטי, כי הוא גורם לאנשים מאוד להתעניין בכם, ולעקוב אחריכם, ולהישאר מעודכנים, וגם בהמשך להפוך להיות לקוחות שלכם למעשה. אז אם זה סרטונים באינסטגרם, סרטונים בפייסבוק, פוסטים, רילסים, לייבים, וגם כמובן להיכנס לכל הרשתות. זאת אומרת, לא להתביית רק על רשת אחת, כמו נגיד אינסטגרם, אלא ממש להפיץ את עצמכם. זאת אומרת, לעזור לכם להיכנס לתחום, ולפרסם את הדברים שלכם גם באינסטגרם, גם בפייסבוק, גם בטיקטוק, גם ביוטיוב. זאת אומרת, היום אתם צריכות כבר להופיע בכל רשת חברתית כדי כמה שיותר לבלוט, וכדי כמה שיותר בעצם להצליח בתחום שלכם. זה אחד הכלים הכי חשובים, ולא לוותר על אף פלטפורמה. לכל פלטפורמה בעצם יש את הניואנסים שלה, וייחודית לעצמה, ואנחנו נמצאים בכל הרשתות, שימו לב, אנחנו נמצאים בכל המקומות. כשאתם רוצות להיכנס ולהבין קצת יותר לעומק, אתם נכנסות ליוטיוב. אתם רוצות ללמוד, אתם רוצות להעמיק את הידע שלכם. כשאתם רוצות להיכנס לאינסטגרם, אז אתם גוללות, קצת להעביר את הזמן. אתם יכולות למצוא שם לא מעט אנשים מהתחום, ודברים שמעניינים אתכם לקנות דרך האינסטגרם. זה מאוד מקובל היום כבר לקנות דרך האינסטגרם. פייסבוק זה גם, זה קצת לדברים טיפה יותר מעמיקים, פוסטים יותר ארוכים. גם מבחינת טיקטוק היום הוא רשת אחת הנפוצות. אנשים שעות נמצאים שם, ולכן חשוב שתהיו בכל המקומות האלה. גם מי שלא מכירה יותר מדי בעצם את כל העניין של הרשתות חברתיות, עם הדרך, ככל שהיא תתחיל לפרסם את עצמה, היא כבר תבין מה עובד יותר ומה עובד פחות. וגם אני בתחילת דרכי, הייתי משתפת את הימי צילום שלי, עם התוצרים שלי, עם המוצרים, עם הבגדי הים, עם החליפות. הייתי לוקחת אותי ואת הבן זוג שלי ועוד דוגמנית, והיינו מצלמים, היינו הולכים לכל מיני מקומות בתל אביב, מקומות יפים שנראים טוב לעין, שנראו טוב בתמונות עצמם, והייתי יוצרת מהימים האלה ממש ימי תוכן. זאת אומרת, הייתי מראה את הדוגמנית, את הבגדים, את ההחלפות, את כל הדברים מאחורי הקלעים. הדברים האלה חשוב שתדעו, שאולי אתם חושבות שזה לא הכי מעניין, אבל זה מאוד מאוד מעניין. אז חשוב לי להגיד תשתפו כמה שיותר דברים עליכם ועל מה שקורה מאחורי הקלעים, כי מה שנראה לכם לא מעניין, מאוד מאוד מעניין אנשים אחרים. אז זה בעצם היה הנושא האחרון שרציתי לדבר עליו, ועכשיו אנחנו בעצם נעבור לנושא הבא. זה בעצם היו כל הטיפים שלי בתור התחלה, שאני יכולה להמליץ לכם, שחשוב שתדעו עוד לפני שאתם כמובן נכנסות לתחום, לפני שאתם מתקבעות, ומה זה בעצם דורש מכם. אז עכשיו נעבור לנושא הבא. אז הדבר הזה מוביל אותי בעצם לנושא הבא, שזה יכולת שיווק ומחירות. זאת אומרת, כשאני רוצה להוציא את המוצרים שלי החוצה, אז הדבר באמת שמתייחס לנושא הקודם, זה בעצם לשתף את הקהל במה שאני עושה.
זה באמת יגרום לי בדרך טבעית ואותנטית בעצם להוציא את הדברים שלי החוצה. אנשים יבינו במה אני עוסקת, יראו את המוצרים שלי, יתרשמו מהם, יכירו קצת אותי, מי עומד מאחורי העסק, ובצורה הזאת בדרך טבעית כביכול זה יעזור לי גם למכור את המוצרים. כל בן אדם היום שיש לו כבר מותג מצליח, יש לו כבר תוכנית שיווק שהוא למד במהלך הדרך, מה עובד לו, מה פחות עובד לו, אותו דבר בדיוק גם אתם. זאת אומרת, אתם תתחילו לפעול ואתם תתחילו לשתף, אתם תראו איזה מהדברים עובדים לכם ומה פחות עובד לכם, וזה הגיוני שבתור התחלה כמובן אתם עדיין לא תכירו ועדיין לא תבינו מה בדיוק נכון, ולכן שווה לנסות כל מיני טקטיקות שיכולות לעזור לכם, בעצם למכור ולשווק את עצמכם, וגם יביאו לכם רעיונות חדשים, כדי כל הזמן לחדש ולהביא קצת דברים חדשים מהפן השיווקי. דברים שיכולים לעזור לכם לגבש את הטקטיקות האלה, יש המון ספרים בתחום של המנטורינג ודברים של אנשים שממש עשו הדרכות מלאות, איך לשווק ולפרסם ולמכור את המוצרים. אז אני מציעה לכם כמובן לרכוש כל מיני ספרים מהתחום שיכולים בעצם לשפר את יכולת המחירה שלכם, גם כמובן בתור שיחות מחירה, וגם אם זה בתור בעצם באינסטגרם וברשתות החברתיות, פייסבוק, טיק טוק והכל, להציג את עצמכם בלי ביישנות, ולהראות אתכם ולדבר מול המצלמה, ובעצם בצורה הזאת זה ייראה הכי אותנטי, ואותנטי זה בעצם הכי מוכר היום. אין מה לעשות, תהיו מי שאתם, וזה פשוט כבר יעבוד וזה יפעל מעצמו.